מחלות ניווניות של המוח הינן תולדה של חשיבה מקובעת, עקשנית, נחרצת, הנשענת על הידוע, משום שכל ידוע מסתמך על ניסיון שהיה, ומשמעות שהייתה היא תמיד היסטורית, בלי יהיה עתידי. כשמדובר בגוף נושם, שואף ונושף, כל תוכן שלא מכיל מפגש בין היה ליהיה, היה ידוע ויהיה לא ידוע, זה תוכן שמתמצק, שוקע ורעיל. בן אדם מבקש להתפתח באמצעות תוכנת האנוש המתגלגלת באופן טרנספורמטיבי, באמצעות חלקיקים וגלים המתנסים תוך כדי תנועה מעבר לכל דמיון. עיין ערך 7 לאוקטובר. כל יצירה אינה אינדיבידואלית, אך ניתן לדבר על בני אדם המבקשים שליטה מלאה על המציאות. איך לחיות ללא שגיאות, ללא טעויות. כל הללא הוא תדר מונע ולא מניע. תדר מגיב למציאות ולא יוצר תקשורת רב-ממדית. חוזי הנשמה שבאים מטעם בני אדם נושאים אין ספור זרעי יצירה שמבקשים לנבוט בדרכם תוך כדי הדרך, וניתן לכלותם חלקיקים או גלי עתיד שטרם התממשו, גם מיתרים. אתם מוזמנים להגיע לקורסים במגדלור שנועדו ליצור את ההדהודים בחוזי הנשמה למיצוי מרבי מרתק, כשהקורס הקרוב יהיה ב-27/6/24, וכל 3 חודשים בערך נפרס קורס שמאפשר את פריסת הזיכרון הנשמתי בחומר הזמני. מדע ותודעה. מדע מתבסס על תוצאות, על ניסויים הנרשמים באמיתות, הנאספים במעבדה סטרילית, סטטיסטית, סטטית, אובייקטיבית יחסית. זהו מידע מאוד חשוב, אך כשמדובר בכל תוכן מנוון, חיוני לפנות אל תודעה רב-ממדית. מעבדה איננה נושאת חוזה נשמה להתפתחות רגשית, ואין להסיק מניסויים בעכברים כלפי מוח אנושי חושב רגשית ומרגיש מחשבה. אף העכבר אינו נושא חוזה נשמה טרנספורמטיבי. חומר חלקיקי תחת עיקרון האיסור, כלומר יש לנו עיקרון איסור שחומר חלקיקי יכול להתמצק רק בשתי תנוחות, למעלה או למטה, כיוון למעלה או כיוון למטה. תוכן תודעתי הוא רב-ממדי והוא נושק להרבה מאוד אלמנטים ב-360 מעלות. לצד המדע הפוזיטיביסטי החשוב כאמור להבנת המציאות, חיונית תודעה העוסקת ביחסים בין אני בחומר לבין העצמי הנשמתי. התודעה מתקיימת בגוף אורגני, בעל כוונה ורצון סובייקטיביים. לא מדובר באובייקטיביות כמו תוכן שנבדק במעבדה. כל נשמה מבקשת לאתגר התפתחות מודעתית תודעתית, גם אם לעתים מדובר בדרכים מוזרות ואף מטלטלות. יש ליצור עבור כולן החלאה היברידית בין מדע מוכח בדיעבד לבין תודעה הווה, בתקווה שבתפארה. תודעה הינה מצב צבירה השראתי, ניתן לכנות תודעה במבנה עין, א', י', י', נ', סוג של אלוהות באלף, ויין, אלוהות מטריארכלית, המרושתת בקורי שתי וערב ואלכסון, פאזה במצב שזור בין 4 רוחות שמיים, בין 4 יסודות, מעין מצב היולי, ראשוני, השרוי בתהייה ובהייה. הגות המכונה בפינו תוהו ובוהו. כשרוח נשמתית מרחפת, משתקפת בין מים לשמיים ולהפך. הכאוס חיוני ליצירת סדר חדש, החושך חיוני להדלקת האור. כך החומר השחור במוח, הפועם באמצעות נהורנות, נוהר, מצבנים וסוגי פיגמנטים, שמוצאם בדופמין, וחיוני לאפשר תנועה ותנודה תוך כדי הדרך. כל המחקרים אותם אני יוצרת מעל 20 שנה, במיקוד על מחלות ניווניות של המוח, עוסקים במישורי תודעה בטרם התמצקות לתוכן חלקיקי, בגלל שחומר חלקיקי מראש אומר חלקי למעלה או למטה. חומר מנוון אינו יכול להירפא על ידי חומר שמוצאו ב-DNA, כלומר סליל סגור. חיוני לפנות אל סליל פתוח, RNA, שיוביל להתחדשות, אל DNA חדש. כך פניתי לפני 6 שנים לרישום 6 רצפים קצרצרים שבלטו מיתר הגנים, ולהערכתי מדובר ברצפי מקור נביאה שעשויים לרפא מחלות מוח ניווניות. מספר מדענים הצטרפו למיזם, ואני קוראת במסגרת גלי היוטיוב למומחית בטכניקות RNA כדי להוביל ניסוי ברצפים אלה השזורים במסגרת הגנום. אני מחזיקה את המיקומים ואת מספרם בכרומוזומים. כל רוח זקוקה למרווחים,
כך באטום, כך במרווחים בין סינפסות במוח, המאפשרים עבר אותות עצביים מתא צו אחד למשנהו, בכיוון אחד בלבד, קדימה. כשדחף עצבי פונה לאחור, פירושו שאדם מתחיל בתהליך ניווני כי צועד על פני זיכרון שהיה ללא יהיה. יש להוביל מחקרים אל מישורי תודעה שמעדדים בשדות בעלי מגנטיות שונה ואחרת, סוגי משיכה, סוגי דחיקה, כשאותיות הגנום שרויות בשדות אלה. ולכן כל תוכן מושפע ומשפיע, משפיע ומושפע. אנו היום בפורום 555 ועוד 5, כי היום החמישי לשישי זה החמש הרביעי, בהזדמנות מיוחדת לחבור אל רעיון קוואדרופוני, כלומר קוורטיאלי, מארבע אלמנטים שמפעימים בו זמנית מזרח, מערב, צפון, דרום, ואם אתם רוצים, אדמה, אוויר, מים ואש.